תגיד חזק. היי סבא, אני אוהב את זה שאתה בא לגור איתנו, ואני חושב שזה קצת מאוד כיף לא להיות בעבודה יותר. למה? אם סבא לא הולך לעבודה, אז מה הוא יכול לעשות? אתה יכול ללמוד ממנו ואתה יכול ללמוד דברים חדשים. קודם אנחנו רוצים לדעת אם אתה יודע את זה או לא, אוקיי? אתה רוצה שסבא יבוא לפה? כן. אתה רוצה שיבוא לגור איתנו? כן. כן. ומה אתה חושב שסבא מכין הכי טוב? עוגות. עוגות? איזה עוגות סבא מכין הכי טוב? כל מיני עוגות. כמו עוגת שוקולד. עוגת שוקולד? אתה רוצה שסבא יכין לך עוגת שוקולד? אם יש לנו את הדברים הנכונים. אוקיי. ומה סבא קנה לך לפני כמה ימים? בייבלייד? כן. הוא קנה לך בייבלייד? כן. והיה לך כיף לשחק עם זה? מאוד. אוקיי. מה אתה רוצה להגיד לסבא כשהוא יבוא לפה? תודה על הכסף. תודה על הכסף שהוא נתן לך? אוקיי. ומה תיתן לו כשהוא יבוא לפה? מה שהוא מבקש. מה שהוא מבקש? ומה עוד? חי? מה? חי... חיוך. חיוך. מה? מי אמרה לך להגיד חיבוק? מה תיתן לו? חיבוק ונשיקה. תגיד לו, ביי סבא, אני אוהב אותך. ביי סבא, אני אוהב אותך. ביי.